בנאלית, שוב פעם, רואים קוקה קולה הרבה יותר קל למכור לי קוקה קולה, או לחילופין, אני בא בכלל, לוקח בלי בכלל שמוכרים לי את זה. תזכרו, אתם באים לעשות פה, לוקחים מוצרים מסוימים של מותגים, אף אחד לא מנסה למכור לכם, תחשבו על עצמה של מותג. אתם לא חושבים על זה בכלל, אבל מה זה מותג? העסק הזה, החברה הזאת, חדרה לראש שלי. אני נמצא בתעדוף על אחרים. באתי לתוך המדף ולקחתי את המוצר של החברה הזאת, היא אצלי בראש, אני מתקשה אפילו לחשוב על מישהו אחר. ולכן חשוב ליצור תוכן שמניע אנשים לפעולה, זה בדיוק בעצם מגיע לשיחה של הבוקר, תייצרו תכנים, תייצרו פעילות, ואני אגיד אפילו יותר מזה, אתם רוצים לעשות את זה כמו תעבדו על זה, תשקיעו כל יום 20 דקות, 10 דקות, לעשות תחילת שבוע, תבנו תכנים בשביל הדף שלכם, לכל השבוע אפילו, תשקיעו בזה את הדבר הזה. אני אגיד, תרוצים, יש מפה עד הודעה חדשה. עסק נצחי, אלה שמגיעים ל-80 שנה ול-100 שנה, כמה שזה נשמע לכם פנטזיונרי וכאלה, יש אנשים שעושים את זה ועושים את זה ובונים עסק שחי ומתפתח כל הזמן. רון, אתה ממליץ להשתמש בג'מיני כדי לקבל הצעות לתוכן טוב? אני אקח דבר כזה. אשתי ביקשה ממני לעזור לה בימים האחרונים באיזושהי מצגת, ואני דוגמה משתמש ב-ChatGPT וגם ג'מיני, ואני נעזר בהם להכין הרבה תוכן, אבל בצורה חד משמעית, אני עובד מאוד קשה בשביל לקבל את התוכן הנכון, זה מאוד מקל עליי שיש לי כמו איזה מישהו שאני עובד מולו,